בדרשות האחרונות דיברנו בנושא שבת קודש. ראינו דברי הזוהר הקדוש, ברנשניק המחלל שבתה לנצח ולקה בעמד ישראל. יהודי שמחלל שבת אין לו חלק בעם ישראל. חניסה להלכה בשולחן ערוך, אדם שמחלל שבת אסור לו לעלות לספר תורה, לא מצטרף למניין, בוזג יין אסור לשתות היין שלו. יש דין של גוי לכל דבר, נורא נוראות. ברנשניק המחלל שבתה לנצח ולקה בעמד ישראל. ועם כל זה תראו אנשים חזיר לא אוכלים, שבת מחללים. ושבת וחזיר לעומת שבת זה כמו קפצון לעומת אטום. אדם אוכל חזיר אפילו מיטה הוא לא חייב, הוא סך הכל עובר איסור מהתורה, עובר אליו, חייב מלכות. אדם מחלל שבת חייב מיטה, ולא סתם מיטה, את המיטה החמורה ביותר שיש בבעבה בית בדין. יש סקילה, שריפה, הרג, חנק. הסקילה זה המיטה החמורה ביותר, מחלל שבת חייב סקילה. נורא נורא, פחד פחדים. שבת קודש, שבת תיאות אי ביני וביניכם. תיאות אי ביני וביניכם זה האות, זה הסימן, המחבר, המקשר בינינו לבין השם מדברך, כמו קלש את הטבעת על האצבע. מה זה הטבעת? עוד סימן, אני נשואה. יהודי שומר שבת זה האות והסימן, אני קשור לו ברור עולם. יהודי שמחלל שבת כביכול דומה למה? לאותה קלה בשעת החופה שלוקחת את הטבעת, מורידה אותו מהאצבע, זורקת לחתן בפרצוף, לך לא רוצה אותה. אדם שמחלל שבת כביכול אומר ריבונו של עולם, לך לא רוצה עסק איתך. נורא נראות. אנחנו לא מודעים כמה חומרה של חילול שבת. וכמו שאמרנו והדגשנו, אם אדם יחזיק כל הישיבות בעולם, כל התלמודי תורה, כל היתומים, כל האלמנות, הוא יהיה סופר מיליארדר. הוא מחלל שבת, לא יעזור לו כלום, הוא ילך לגיהנום. יהודי שלא שומר שבת, בשמיים לא רואים אותו. השלט של יהודי שהוא יהודי זה שמירת שבת קודש. יהודי שלא שומר שבת זה לא יהודי, אני יודע יהודי. ברנשניק המחלל שבתה לת לחולקה בעמד ישראל, אין לו חלק בעם ישראל. שבת קודש יותר מי ששמרו ישראל על השבת, שמרה שבת על ישראל. אבותינו איך מסרו נפשם על השבת, באיזה מסירות נפש היו רואים יהודי יוצא להישרף, יוצא להצלב. מה לך יוצא להצלב? מה יוצא לך יוצא להישרף? על ששמרתי שבת קודש. נו, אז לא היית שומר. הוא אומר, ישרפו אותי, אבל הבן שלי ימשיך אחריי. הבן שלי ימשיך הלאה. רבותיי, בזכות אותם יהודים, בזכות אותם יהודים שמסרו נפשם על השבת, מסרו נפשם על התורה, עם ישראל חי וקיים היום. אם בזמן האינקוויזיציות, מסעי הצלב, כל הדברים האלה, תארו לעצמכם שכל היהודים שלנו היו כמו חבר הכנסת היום, כמו פרס, כמו שולי, כמו תומי. והיו אומרים להם, תחיילו שבת, תתנצרו, ולא נהרוג אתכם. לא צריכים להעים עליהם. ברוכים אתם, ברוכים הבאים. כולם היו מתנצרים, כולם היו הולכים לעבדון, לא יעזר לכם מעם ישראל. אין אומה זו אומה אלא בתורתה. מה שנותן לעם ישראל כוח קיום, מה שנותן לעם ישראל העמדה בעולם, זה השמירה לתורה, השמירה לשבת. זה עם ישראל שבכל הגלויות, במצבים הקשים ביותר, נכנסו לאש עם שמע ישראל בשביל כבוד התורה הקדושה, בשביל שבת קודש. אין אומה זו אומה אלא בתורתה. יותר משמרו ישראל לשבת, שאמרה השבת על ישראל, שבת קודש. וראינו שבוע שעבר אותם אנשים שטוענים פעם שבת זה היה אבנים, היה קשה, היום גפור, כפתור, אתה לא מתאמץ. או שיש כאלה אומרים, קראת על השבת עונג, עונג שלי זה לשוב בשבת, לאכול על האש. אז הסברנו, אם אדם לא ילמד ללכות שבת, הוא יכול להיכשל כל שבת, בחילול שבת על ימין ועל שמאל. יש הלכות
יש מסכת שבת 157 דף. אין מצווה שיש בה כל כך הרבה הלכות כמו הלכות שבת. יש מלאכות, יש למדת 39 מלאכות שעצורים בשבת. אבות מלאכות. אם אדם לא ילמד את ההלכות לא יבין. המלאכות של שבת הם לא נמדדים לפי הקושי של העבודה. אני מתאמץ, קשה לי, אבנים, להרים דברים. כמו שבוע שבוע שעבר, להרים שולחן של 100 קילו, גילו. זה הרבה יותר קל מלהרים שטר של 20 שקל. ולהרים בשבת שולחן בבית ממקום למקום, שיהיה 1,000 קילו, שיהיה טון, מותר להרים. שטר של 20 שקל, אסור להרים. זה נמדד במאמץ, בכוח. או שבוע שאמרנו, נפתח קופסת סרדינים בשבת, מותר לפתוח. ולקרוא נר בשבת, אי אפשר לקרוא נר בשבת. נו, אני קורא פח. אדם לא לומד הלכות, לא יודע. מה אתה שואל? על מה אתה מדבר? תגידו. אתה יודע בכלל מה זה, מה נקרא מלאכה? מה הגדר של מלאכה? למה אתה הלכות שבת? על מה אתה מדבר? על מה אתה שואל? קראת לשבת עונג? קראת לשבת עונג, לא לעצמך. תענג את השבת ממנה אתה תהיה מעונג, ויותר מזה. הרי התורה, אם נאמר כך באמת, קראת לשבת עונג, עונג שלי זה לאכול על האש, עונג שלי זה לצוע ולטייל בשבת, אז אין שבת, התורה שותרת את עצמה. מצד אחד קראת לשבת עונג, מצד אחד לא תאבה ראש בכל משהו דרך מיום השבת, אבל עונג שבת שלי זה לאכול על האש, אני רוצה להדליק אש. זה רואי שזה מסחרה, זה תירוצים של אנשים. וקראת לשבת עונג, תענג את השבת ממילא אתה תהיה מעונג. וראינו עוד נקודה אחת שבוע שעבר, את המעלה של הדלקת נרות שבת. על שלושה דברים נשים את עוד משדה דתן, השאלה זהירות בהדלקת הנר, אחד מהדברים. אינן זהירות. להדליק את הנרות בשבת בזמן, עוד לפני הזמן. כבר צרדת, תראו, בקבלה יש שלוש ייחודים נוראים בהדלקת נרות שבת. יש דבר שנקרא בספרי קבלה סוד של עבד הנר. צדיקים גדולים קשורים את הנרות שבת, יודעים מה יעבר על כל בני הבית במשך כל השבוע. במשך כל השבוע. יש, אתם לא רואים לכם בזה כתבה. כתבה בעיתון, שאמר שבוע שעובר הרבה שנים. תקשבו, תראו מה זה נרות שבת. הילד אבי אייש, זהל בן ה-12, הובא למנוחת עולמים בלוויה רבת משתתפים שנערכה באשדוד. אבי היה בנו של מתי אייש, מזכיר ועד עובדי התפעול של למען אשדוד. אביו של אבי זהל מסיפר השבוע, כשהוא ממהר בברי, על נסיבות התאונה, ביום חמישי האחרון, התקשרה סבתא אל ההורים, וניסה לקחת את שלושת נכדיה לטיול בשלושה ימים בצפון. אבי התנגד לרעיון, אנחנו אנשים מסורתיים, במשפחה שלי לא נוסעים בשבת. אך הסבתא סוזן פורטל המשיכה ללחוץ על ההורים, שבסופו של דבר הסכימו נסיעת נכדיהם לטיול בשבת. ואז מספר מתי האיש, החלו להופיע סימני האזהרה. בערב שבת הדליקה אשתי נר של האדמו"ר רבי נסים מויאל. כל השבוע אנחנו מדליקים נר כזה, ובדרך כלל הנר דועך אחרי כשעה. ביום שישי שעבר דעך הנר אחרי כחצי דקה בדיוק. אחר כך הדליקה אשתי לראות שבת, ממשיך ברתי לספר, גם הם קבעו מיד. בני הזוגה אש לא התייחסו לאירועים, אך שעות ספורות לפני יציאת שבת חזרה אש בית הכנסת, ושמע את הבשורה הנוראה שבנו אבי נהרג ושתי ילדים אחרים נפצעו, ופונה לבית החולים העמק בעפולה. אמו של אבי עזאי לא השתחרר מהעלם הנורא, המעשה של כיבוע נרות שבת לא קרה לה מעולם, ליבי ניבא להיראות עברה. נרות שבת. כשהיה שמדליקת נרות שבת, כמו שדיברנו, צריך לדעת, כמו שחז"ל הקדושים אומרים בגמרא, עבד שבישל לרבו לא ימזוג לרבו באותם בגדים. אדם משרת אצל מלך, מבשל לאוכל, הוא יבוא יגיש למלך את האוכל באותם בגדים שהוא בישל? אישה כל היום בבית עובדת, עובדים קשה מסכנות לערב שבת. עם אותם בגדים תדליק נרות שבת, היא צריכה לבוש בגדי משבת, בגדי מלכות, תכשיטים, שבת קודש. רבותיי, היום
אנחנו נתחיל לדבר בנושא התעוררות ליום הדין. אנחנו נמצאים כרגע 27 יום לפני יום הדין הגדול והנורא, ראש השנה, שבו נגזר על כל בעולם מי יחיה ומי ימות, מי במים ומי באש, מי בסקילה ומי בחניקה, מי העני ומי העשיר, מי ינוח ומי ינוע. הכל בכל מכל כל נגזר על כל בעולם, על כל אחד מאיתנו ועל כל בני בתינו. רבותיי, ואין לנו מושג איזה סנגוריה גדולה אדם לוקח לעצמו. אנחנו מגיעים בדרשות האלה מתוך הדרשות של שבת קודש. אדם שמקווה עליו לשמור שבת, שומר שבת, איזה סנגוריה גדולה יש לו ליום הדין. שנה שבה הוא לא שומר שבת, הנה השנה הוא שונה, הוא שומר שבת. וכתוב בספרים הקדושים, אדם שמקווה עליו קבלה אחת חזקה, ודאי אין ספק שייתן זכאי בדין, ובפרט שהקבלה היא לשמור שבת. הוא עד היום לא היה יהודי, היום הוא יהודי. אדם מקבל עליו לשמור שבת, זה אטום, זה כוח, זה עוצמה אדירה לצאת זכאי ביום הדין. מי יחיה ומי ימות, מי במים ומי באש, מי בסקילה ומי בחניקה, מי עני ומי עשיר, מי ינוח ומי ינוע. הכל נגזר, רבותיי, בדורות קודמים, שהיה מגיע חודש אלול, היו מורידים כדך על דמעות. פחד! הרגישו את הפחד הנורא ביום הדין. יודעים שעומדים לפני משפט, לא לפני מלך בשר ודם, אלא לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שלפניו אין משוא פנים, אין ויתורים. פה לא אומר הקדוש ברוך הוא ותרני ותרו חייו. אין ביטורים אצל בורא העולם. ויודעים שדנים אותנו על שנה שלמה. שנה שלמה מה עשינו? 24 שעות ביממה. כפול 365, 24 שעות ביממה. יום יום, דקה דקה, בגלוי ובסתר. 24 שעות ביממה מה עשינו? אומר רבי ישראל וישראלן, שימו לב, אתם יודעים מה זה חודש אלול? הרי בישיבות שמגיע חודש אלול, עובר זרם חשמל בגוף. החודש החזק בעיד גם בישיבות של חודש אלול. איזה קבלות, איזה התמדה, איזה יראת שמיים, איזה לימוד מוסר. כמה שכל השנה לומדים תורה, מוסיפים בחודש אלול, חיזוק על חיזוק. הרי עומדים לפני יום הדין, עומדים למשפט, ועוד איזה משפחת, פחד פחדים. בדורות קודמים היו מורידים כאן נחל דמעות מהפחד הנורא של יום הדין. ואתם יודעים מה זה חודש אלול, רבותיי, תבינו. אומר רבי ישראל מסלנט, משל לרכבת, ש-11 חודש הרכבת יורדת במדרון, יורדת ויורדת 11 חודש, ולאחר 11 חודש היא רוצה להעלות חזרה את כל העלייה. מה שירדה ב-11 חודש היא רוצה להעלות בחודש אחד. כמה זה קשה, כמה זה קשה. אומר רבי ישראל מסלנט, 11 חודשים אדם ירד, תתקל, אם זה בן אדם לחברו, אם זה בן אדם למקום, אם זה לשון הרע, דברים אחרים, סבירת שבת, ברכות, תפילות, לימוד תורה, תלכל. 11 חודש עבירות עלמים על שמאל, 11 חודש של קלקולים, ויש לו חודש אחד לתקן מה שקלקל ב-11 חודשים. אומר רבי ישראל מסלנט, כמה כוחות צריכים להשקיע? הרי החודש הזה צריכים לנצל אותו. הרי בישיבות אומרים אלול חזק, שנה חזקה. בישיבות אומרים חודש אלול זהו חודש שהוא קרש קפיצה לכל השנה כולה. אלול חזק, שנה חזקה. למה דנים אותנו בראש שנה? מה עשינו בחודש האחרון? איזה סליחות אמרנו? היום אחרי הדרשה יהיו פה סליחות. נשאר לסליחות. אדם לא אומר כל השבוע, לפחות יום רביעי אחרי הדרשה. תודה רבה סליחות, אבל סליחות עם קירות הלב. להוריד מאוד שהקירות יזוזו. תחשוב שאתה תראה מול העיניים שלך, אתה והאישה והילדים, כולכם עומדים בדין, ההורים שלך, אחים, אחיות, חס וחלילה ספק אחד מבני הבית ייפגע.
אדם מסתכל שקרה פעם איזה מכה בבית אחד הילדים, קרה איזה אסון קטן, חס וחלילה, איך הוא לא יראה, הוא ראש לא בורח מהמקום. אז רבותיי, בואו נזכה היום שלא נזכה מחר. הרי ידוע לרמיה הנביא, ירמיה הנביא, כשהלכו עם ישראל, כל הזמן הוכיח את עם ישראל, כל הזמן נתן להם מוסר, תחזרו בתשובה, תחזרו בתשובה, אם לא תחזרו בתשובה, תלכו בגלות. אם לא תחזרו בתשובה, תלכו בגלות. ועם ישראל לא התייחס אליו. והוא מוכיח וחוזר ומוכיח, עד שבסוף באמת הגיע היום והולכים בגלות. וירמיה הנביא מלווה אותם, מגיעים כבר לבבל, וירמיה הנביא חוזר לירושלים. איזה בכיות בכו עם ישראל. ירמיה, איך אתה עוזב אותנו? בכו בכיות נוראות. אמר להם ירמיה הנביא, עכשיו אתם בוכים, איחרתם את המועד. אני אמר, חי אני אומר, הוא נשבע להם, אילו לא בכיתם, אילו לא בכיתם אותה בכייה שאתם בוכים עכשיו, אותה בכייה עם הלב, באותם זמנים שנתתי לכם מוסר, נתתי לכם מוסר, תחזרו בתשובה, תלכו בגלות, פעם אחת הייתם בוכים, לא הייתם גולים, עכשיו אתם בוכים, עכשיו זה מוכר. זה אומר על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכם. מה זה שם? מה זה הדגש שם? תגיד, על נהרות בבל, גם בכינו, מה זה שם? האסון שלנו ששם בכינו, אבל בירושלים לא בכינו. ירמיהו הנביא הוכיח אותנו, לא בכינו. אבל כשהיינו כבר בגלות ובדרך לבבל, אז הורדנו לבכות, וזה היה מאוחר. רבותיי, אני זועק היום, כל התורה זועקת. עכשיו צריכים לבכות. כל החודש צריכים לבכות, לעשות תשובה, אז לצל בחודש הזה רגע רגע, לביקורת, לפשפוש במעשים, לתקן את המעשים, כל סליחות, סליחות מתירות הלב עם דמעות. למה אם נבכה היום לא נבכה כל השנה כולה? אבל אם בחודש הזה לא נבכה, אם החודש לא נעשה תשובה, פחד פחדים מה יש כל השנה. עכשיו זה הזמן להתעורר. ועכשיו זה זמן שבחודש אחד צריכים לתקן קלקולים של 11 חודש, של שנה שלמה כמעט. לתקן בחודש אחד. אז כמה צריכים עבודה, כמה צריכים להשקיע מאמצים כבירים, עומדים לפני יום גדין גדול ונורא, שבו נגזר על כל באי עולם. שימו לב רבותיי, כל אחד מאיתנו, כל אחד. אדם לא יחשוב על אחרים. הרבה שומעים דבר, תחשוב על עצמך, עליך נגזר. תחשוב, אם תחיה או תמות. אם תמות, איזה מיטה? במים, באש, בחבלה חס וחלילה, תאונת דרכים, או חס וחלילה יהיה פצוע, יהיה נכה, פחד פרדים, ינוח, שנה שלמה יהיה לו מנוחה, לא יהיה לו מנוחה, יהיה חולה, לא יהיה חולה, יעני, יעשיר. אדם צריך לחשוב, לשייך את הדברים אליו, לחשוב, דנים אותי על שנה שלמה, ויש לי 30 יום, כבר ישראל לנו 27 ימים, יש לי 27 ימים לעבוד, להשקיע, להרוויח שנה טובה, שנה של ברכה, שנה של הצלחה, ואדם לא ישקיע, לנצל כל קדיש, כל אמן, לחטוף, כל צדקה לחטוף, כל שיעור טובה לחטוף, צריך הרבה סנגוריה, הרבה זכויות. הרבה אנשים היום לא נמצאים איתנו, הלכו בתאונות דרכים, כל מיני אסונות הלכו, אם באלול שעבר הם לא חלמו שלא יהיו, לי זה לא יקרה. אבל אם היה להם איזה מושג, אולי שמישהו אומר להם, אליהו הנביא אמר, צדיק הבא, תשמע, שנה הבאה שלך היא לא פשוטה. הרי תבינו, הרי איזה סליחות עוד אותם אנשים היו אומרים, אלו שעבר. איזה סליחות, איזה דמעות, איזה תפילות, איזה קבלות היו מקבלים על עצמם, היו הופכים את העולם. לא היה להם 30 יום, רגע אחד של מנוחה. 30 יום, לא היה להם רגע אחד של שקט. 30 יום היו עובדים, לילה ביום. אנחנו צריכים להיות בהרגשה חס וחלילה, מי יודע, אולי משהו לא בסדר, אולי חס וחלילה יקרה משהו, צריכים אנחנו ברגע הזה לנצל רגע רגע, דקה דקה, שנייה שנייה, כל הזמן אנחנו הקדוש ברוך הוא, כל הזמן אנחנו נתקרב אליו, איך לסכן את המעשים, צועדים ליום הדין הגדול והנורא. דורות קודמים היו בוכים, היו כאלה שהיו מתעלפים, היו מקומות שהיו שומעים בעזרת נשים, מים מים, תביאו מים, מה קרה? נשים היום מתעלפות.
נשים היו מתעלפות מהפחד של יום הדין. היו רק שומעים את המילה אלול. פחד, זרם בכל הגוף. זרם בכל הגוף. ויחיום ימות. ואתם חושבים שהמוות זה עוזר? נו, אם נגיד הרגיעה עליו למות בר מינן, אתה מוכן למות? אתה מוכן למוות? עשית תשובה? אחרי שימות לאן אלך? עולה אבו גיגול של חמור? עולה אתה פגלה? מי יודע איזה עולה אם ילך? רק זה הפחד? לא הבאבת? מה מעבר לזה? בישיבות הקדושות, יהיו כל הישיבות, כל הדורות. חודש אלול זה חודש של הרבצת מוסר, חודש של שקידה, חודש של ניצול רגע רגע, חודש של קבלות. כל בחור מקבל עליו משהו מסוים, זה מוסיף עוד שעות בלימוד, זה מקבל עליו תהליך דיבור, לא לדבר כל היום דברים בטלים, זה מקבל עליו לא לדבר בסדרים, כל אחד מקבל עליו. תשימו לב, עם בני תורה ששומרים שבת, מניחים תפילין ולומדים תורה יומם ולילה, רועדים מיום הדין, מקבלים קבלות. מה יאמר אדם ברחוב שמחלל שבת והתפילין שלו צולע וברכות, איזה ברכות וכל המתוקנים שבעולם? מה יום בכמה צריך לראות ולפחד מיום הדין? אם צדיקים גדולי עולם היו מתעלפים כששומעים את המילה אלול, לא אנשים פשוטים, היו רעדים מהמילה אלול. רבי ישראל מסלט היה מתעלף מהפחד. למה הם יודעים כמה הקדוש ברוך הוא מדקדק עם האדם תחוט השערה? אין לזה פעם ויתורים. לתקן בחודש אחד 11 חודשים. רבותיי, שימו לב, חודש אלול זה חודש של ביקורת, חודש של פשמוש במעשים, לבדוק איך השבת שלי, איך התפילין שלי, איך ברכת המזון, איך נטילת ידיים, איך בן אדם לחברו, איך בן אדם למקום. זה חודש של ביקורת על כל צעד ושעל. פרשת השבוע, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. ביקורת על כל צעד ושעל, תבקר את עצמך, תבדוק, תפשפש במעשים. מה צריכים לתקן? תקן. הרי אתה עומד לפני דין גדול ונורא, ואם אדם עושה תשובה כמו שצריך, הוא זוכה לשנה שלך ברכה. הרי בחודש הזה מרוויחים, לא חודש, מרוויחים שנה שלמה, שיהיה שנה של נחת בעזרת השם. נורא נוראות. רבותיי, שימו לב, לפעמים האדם יכול לשמור שבת, להניח תפילין, לברך ברכות המזון, לטילת ידיים. הוא יכול לקיים כל המצוות ולענש עונשים גדולים ונוראים. איך זה יכול להיות? שימו לב, אני אומר לכם דברים נוראים. לפעמים אדם יכול לשמור שבת, להניח תפילין, לברך כל הברכות, לקיים כל המצוות, ולענש עונשים גדולים ונוראים. איך זה יכול להיות? אני לא אומר דברים מעצמי, תשמעו פסוק מפורש. הפסוק אומר, יען כי ניגש העם הזה בפיו ובשפתיו תימדוני וליבו רחק ממני, ותאיר אתה אותי מצוות אנשים מלומדה. לכן אני אוסיף להקות את העם הזה לבפי לפחד פחדים. יען כי ניגש העם הזה, באים לבית מדרש, באים לבית כנסת, מברכים, מתפללים, בפיו ובשפתיו כיבדוני, ומכבדים אותי בפה, מכבדים אותי, מתפללים, מברכים, נטילת ידיים, ברכת המזון. אבל איי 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 איי
יד גילגש אבא זה, יד גילגש אבא זה, בפיו ובשפתיו כיבדוני, בפיו ובשפתיו כיבדוני, הם מכבדים אותי, הכל טוב ויפה, אבא וליבו רחק ממני הלב שלהם, רחוק ממני, מזרח ממערב, הוא מתפלל 18, חושב על הבורסה, חושב על העסקים, אומר בברכת המזון, נצילת ידיים, חושב על כל מיני עניינים שבעולם, הוא מתפלל אליי, אבל הלב לא איתי, הוא מברך, הלב לא איתי, הוא מקיים מצוות, מניח תפילית, נהיה ללכת. איי, הקדוש ברוך הוא אומר, זה לא, ותיר אתה מוציא, תראו את הפסוק, כי ניגש העם הזה בפיו ובשפתיו כיבדוני. ניגש העם הזה פעין, בשפיו ובשפתיו כיבדוני. אבל וליבו רחק ממני, וליבו רחק ממני. אין לב, תפילה בלי נשמה, בלי כוונה כגוף, בלי נשמה. זה גוף, בלי נשמה, עובדים אותי. וליבו רחק ממני ותהי, יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. מה הכוונה מלומדה? עובדים אותי מתוך הרגל. אתמול הוא התפלל, גם היום הוא מתפלל. אתמול הוא ברך, גם הוא מברך. אתמול הוא הניח תפילין, גם היום הוא הניח תפילין. אבל מתוך הרגל, בלי התלהבות, בלי חמימות, בלי נשמה, בלי רגש, מת! אבא מבקש מהבן שלו קוסטי. אוף, עושה ככה לביתי. אל תביא לי תה, לא רוצה את הדת שלך. הולכים להניח תפילין, מתי כבר נוריד אותם? ותיר אתה מותי מצוות אנשים מלומדה. רבותיי, חודש אלול, זהו חודש שצריכים לצאת בו משגרת החיים הרגילה. זה חודש שצריכים לעבוד, ברוך בחמימות, בהתלהבות, לרוץ לתפילין, להתפלל, לברך בכוונה. אדם לוקח, נותנים לו שוקולד ביד. יוני עודו! מה קרה? מה קרה? תחשוב, תוקח כוס מים, שהכל נהיה בדברו. תחשוב, באתי לעולם לשתות כוס מים, באתי לעולם לאכול שוקולד, לאכול בפלה, או באתי לעולם לשבח את הקדוש ברוך הוא. באתי להלל אותו, להודות לו. כל הנשמה תהלליה הללויה, על כל נשימה ונשימה צריכים להודות. עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. באנו לעולם להודות, להלל, לשבח ולפאר לבורא עולם. אנחנו רואים את השוקולד, כבר לא רואים עוד שם בדברו. מה בדברו? אנחנו עושים את העיקר התפל, את התפל עיקר, השוקולד עיקר. ברכה? לא, לא. באת לברך שהכל, באת לשתות מים. רבותיי, אם ככה נחיה, בהתבוננות, שהברכה שלנו תהיה ברכה. נרגיש שמברכים, נרגיש שמתפללים. אנחנו בחודש אלול צריכים לצאת מהשגרה. צריכים שמברכים, שהלב יזדעזע. ירגיש, עכשיו אני מברך. עכשיו אני מתפלל. להרגיש שהוא מתפלל. כל עצמותיי תומנה, ואני תפילה. כל כולי תפילה. צריך להרגיש חודש אלול. רבותיי, עם ישראל במצב לא פשוט, לא קל, איזה צרות, איזה איסורים, איזה בעיות כלכליות, בעיות ביטחוניות, לא יודעים לכאן מה הולכים, 1,800 בתים הורסים, אנשים הולכים וזורקים בסין היום באיזה צער, כמה דמעות הם הורידו, מי יודע מה עם הדמעות של האנשים האלה, אפילו באמריקה. הכתבות בעיתונים, אמריקאים, גויים אמרו, גויים אמרו, מה שקרה בניו אורלינס, כל מה שקרה שם בעולם נתן להם מכה בגלל הדמעות של המשפחות האלה שזרקו את המבטים שלהם. עד כדי כך. אתם חושבים אריק שרון יצא מזה בלי כלום? תדעו לכם דבר אחד, אדם שגורם לחבר שלו להוריד דמעה אחת יהפוך את העולם לחפש אותו לבקש סטירה ממנו. אין דבר שאדם סובל ממנו בחיים כמו לצייר חברים, כמו לפגע ביהודי, אין! תהפוך את העולם, תרוץ מסוף העולם ועד סוף לחפש את החבר, תבקש סליחה ממנו. ותבינו הרי ביום עבירות שנה ביום הכיפורים, עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר. לא מכפר רק לתת חברו. לגרום דמעות לעצמי משפחות, להוריד דמעות ובסוף לבכות על דובונים, זה נורא נוראות. לא נורא נוראות,
ואתם תראו בסוף לבד איך שלטון, איך שאהרון ירד מהשלטון, באיזה צורה הוא ירד. אתם תראו לבד. אני לא אומר תוך ידיעה, אני אומר את זה לך דבר דיבר ברור. להוריד דמעות לאדם, לאחד, על אחד כמה וכמה אלפים, בשמיים לא עובר בשקט. לא עובר בשקט. לא עובר בשקט, לא נשייך לצייר על שני משפחות ולעבור את זה בשקט. אין דבר כזה. אם אמריקה קודמת, אין תבינו, אין מקרה בעולם. כתוב בספרים הקדושים, כל מה שנעשה בעולם, אומר המדרש, לא נעשה אלא בשביל ישראל, אומר המדרש. אמריקה, המעצמה הכי גדולה בעולם, סוף העולם, סופה, זה בשביל ישראל. כל מה שקורה בעולם זה בשביל ישראל. פתאום המעצמה הכי גדולה בעולם צריכה עזרה מהאנשים. לא יכול לעזור לעצמה. עושה מלאכיו רוחות. אמריקה, מעצמה, תביאו את האטום שלכם, תביאו את הטנקים, את החיילים שלכם. רוח קלה. בואי אורק, בואי בואי קטרינה, בואי יוסופה, בואי. ברוכה הבאה, בואי. לכי לבוש, לכי, לכי. שכוחו וגבורתו מלא עולם. כוחו וגבורתו מלא עולם. כל העולם כולו בכף ידו. כל הבריאה כולה לפני בור עולם, תגרגי חול בים אוקיינוס. רבותיי, צריכים להביא להתבונן. לפני מי אנחנו עומדים, באיזה אבא נפלא יש לנו. איזה אבא גדול יש לנו. היינו בגלויות, אקוויזיציות, מסעי צלב. באיזה מצבים היינו. לא מדינה, לא ממשלה, לא צבא. אבא הכי נרדף בעולם. והיו מעצמות שלמות ואדירות. שרדפו אותנו, שהיום אין להם זכר. אנחנו חיים וקיימים. למה? הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אנחנו לא רוצים אריק, לא רוצים ביבי, לא רוצים אף אחד. רוצים את בורא העולם. בואו נזעק, אבא, ריבונו של עולם, אשיבנו אדוני אליך ולשובה. חדש שעמדו כגדם. רוצים להתקרב אליך. רוצים לשוב אליך. בן ותאר לי בנו ותאר לי בנו ותאר לי בנו ותאר לי בנו רבותיי, תפקידנו בימים האלה להראות לקדוש ברוך הוא שהוא אוהבים אותו, שהעבודה שלנו תהיה עם הלב, עם הנשמה, שהכל יהיה בהתלהבות, בחמימות, הברכות, התפילין, השבת, הכל בהתלהבות,
שלא יהיה חס וחלילה יען כי ניגש העם הזה בפיו ובשפותיו כיבדוני ולבורך ממני. שהכל יהיה עם הלב, עם הנשמה, להרגיש שמתפעלים, להרגיש שמברכים. רבותיי, כל מה שמפריע לנו, אתם יודעים מה מפריע לנו בעבודה של השם יתברך? דבר אחד, אני, האני של האדם. אני עכשיו רוצה כך, אני רוצה לטייל, אני רוצה לאכול, אני רוצה לבלות, אני רוצה כדורגל, אני רוצה זה, אני רוצה זה. זאת אומרת, אני לפני הקדוש ברוך הוא. אמרת כמה זה נורא? הקדוש ברוך הוא אומר, שבת, אני רוצה כדורגל. זאת אומרת, אני שלי לפניך, ריבונו של עולם. יש לך עבודה זרה גדולה בזו? היום היה כדורגל, מדינה משותקת. מה קרה? זה לא עבודה זרה. יש לי שיעור תורה. אני רוצה לראות משחק. הקדוש ברוך הוא אומר, בדיברת בם, בשבתך בביתך. ובלכתך ודרך ושובך ובקומך. תורה, תורה, כל הזמן, כמו אוויר בנשימה. תראות שיעורי תורה. אני עכשיו רוצה לראות משחק. אני רוצה לטייל. אני עכשיו בא לי לעשות כך, בא לי לעשות כך. מה זה בא לי? אין לך אדון? אין לך בעל הבית? לכן שימו לב, הרי חודש אלול, ראשי תיבות, אומרים בעלי המוסר, דורשי רשומות, חודש אלול ראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי. דודי זה הקדוש ברוך הוא. אנחנו זה עם ישראל. מה פירוש אני לדודי ודודי לי? שבחודש אלול אני מבטל את כל האני שלי לדודי לקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, מגיע חודש אלול, ריבונו של עולם, אין אני, אני לא קיים, אין לי רצונות. מה אתה רוצה זה אני רוצה. שבת זה אני, תפילין זה אני, ברכה זה אני. אני בטל, לא קיים, ריבונו של עולם, אין אני, אני כל כולי אתה. שמעתם מה? זאת אומרת, שימו לב, אם אדם בחודש אלול מבטל את האני שלו, הוא זוכה ודודי לי, שבורא עולם כל כולו אליו, בורא עולם מרים אותו מעלה מעלה. ואיזה יום דין הוא זוכה, איזה יום דין, לאיזה שנה הוא זוכה, לאיזה ברכה. אני לדודי, ריבונו של עולם, אני לא קיים, אין לי רצונות. מה אתה רוצה זה אני רוצה. אני עבד שלך, אני עבד לבורא עולם, ריבונו של עולם. מה הרצונות שלך? זה הרצונות שלי. זה כתוב בתורה. וכי תזבחו זבח תודה לאדוני לרצונכם תזבחו. תשמעו טוב, אם אתם רוצים להביא זבח תודה לקדוש ברוך הוא, אתם רוצים להביא קורבן תודה לבורא עולם, אתם יודעים מה הקורבן הגדול ביותר שיש? לרצונכם תזבחו, תזבחו את הרצונות שלכם. שמעתם מילים? תזבחו את הרצונות שלכם. אין לנו רצונות, ריבונו של עולם, אין לי רצונות. אתה אדון שלי. עבד לא יבוא לאדון שלו. אני רוצה עכשיו, אדון מלא בעל הבית, תחמין לי קוסטי, תשמע, בא לי לעשות לצחק כדורגל, יורד את הראש. עבד אין לו אלא מצוות רבו ותולה. עבד האדון באמצע הלילה, באמצע היום, בקור, בחום, בשלג, מה אומר לו? רץ לו, עושה רץ כל רגע. מה האדון יגיד לי? אנחנו צריכים לדעת, כי בני ישראל עבדים, ואנחנו עבדים לבורא עולם. אין לי רצונות, ריבונו של עולם, אני בטל אליך. מה אתה רוצה אני עושה? אני בטל, אני עבד שלך. ברגע שאתה אומר, בא לי, אני עכשיו רוצה כדורגל, רוצה ים בשבת, זאת אומרת, אתה בא לבית לעצמך. אין עליך בא לבית, ריבונו של עולם, אתה לא בא לבית שלי, אני בא לבית לעצמי. רק שיש לי צרות של הבעלות, תעזור לי. אבל שטוב היא לא רוצה אותה. שמעתם כמה זה נורא והיום? הרי זה כפירה, זה עבודה זרה. אני בא לבית לעצמי, ריבונו של עולם, אני אחליט מה אני עושה. כשצריך אותך אני אקרא לך. נורא נורא, פחד פרטי. אני לדודי ודודי לי, אני בטל, ריבונו של עולם, כל האני שלי אליך. אין אני, אני לא קיים. מה אתה רוצה זה אני רוצה. אנחנו שומעים מה זה אני לדודי, מה זה לבטל את האני לבורא עולם? ובואו תראו דברים נפלאים. קראתי פעם
אלול לא זוכר בשנה שעברה של שנתיים, תראו מה זה דבר הנפלא. הרי זה שיר השירים, כל כולו בנוי הקדוש ברוך הוא ועם ישראל. הקדוש ברוך הוא זה האיש ועם ישראל זה האישה. כל הספרים קודש, כתוב בזוהר בגמרא, שיר השירים קודש קודשי. שיר השירים, תראו ספרי קבלה, כולו סודות נוראים עליונים. היו צדיקים בערב שבת, היו קוראים שיר השירים, הייתה אש מלחכת סביבותיהם. שיר השירים כולו סודות נוראים. מה כתוב בשיר השירים? הרי קוראים שיר השירים בערב שבת, לפי קבלת שבת קוראים שיר השירים. תבינו מתי קוראים שיר השירים לפי שבת. מה זה שיר השירים? כתוב בשיר השירים פרק A, עם ישראל, מה אומרים עם ישראל? האישה, אני ישנה וליבי ער, כל דודי דופק. כן? דופק בדלת, פתחי לי אחותי רעייתי. בוא נראה עכשיו כפשוטו. אישה מספרת, בוא נראה כפשוטו. אישה מספרת, הייתי ישנת, אבל הלב ער לא כל כך ישנה לגמרי, ואני דופק, שומעת דפיקות של בעלי בדלת. פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי, שראשי נמלטה על קפוצותי רסיסי לילה, טל על הראש שלי, תפתחי, רוצה להיכנס. מה עונה האישה לבעלה? בעלי היקר, שהוא זה אישה, פשטתי את כותונתי, כבר לבשתי פיג'מה, כבר אחרי בשינה, לרד מהמיטה, את מניחי מקלחת, לרד מהמיטה, להתלבש עוד פעם, לבוא לדלת, רחצתי את רגלי אחת ענפיהם, נטפת את הרגליים שלי, בעלי, אני קשה לי. דודי שלח ידו מן החור, ומי אמור לה, הוא נסה לי, אולי צריך את הדלת, אולי. ומי אמור לה, והיא כואב לה, שוט. בסוף אחרי עצלות ותירוצים, אחרי כל זה בעלה, קמתי אני לפתוח לדודי, ברוכה הבאה, יעלה ויעבור, שתבח שמו. כאילו כבדה זאת, כמה, עשתה טובה. נו, וידיין עצפו מור עובר, אצבותיים מור עובר על כפות, וידיין עצפו מור ואצבותיים מור עובר על כפות המנעול. הבשמים שלך המנעלה. פתחתי אני לדודי, פותח את הדלת, ודודי חם בקבה. שוק! בעלי ברח, נעלם, לא נמצא. נפשי עצתה בדברו, ביקשתי ולא מצאתי הוא. מה היא אומרת? שהוא דפק לי בדלת, נפשי עצתה בדברו, אבל עכשיו אני מחפש אותו, לא מוצאת אותו. קראתי ולא ענה אני, צועקת, בעלי, בעלי, שמעון, שמעון, אין, כל ולונה. מצאוני השומרים, הסובבים בעיר, יקיודי פצאוני נשאו את ידידי המלך של החומות, השבעתי את רבי בנות ירושלים, מה יאמר להם? אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו? אם תמצאו את בעלי, מה תגידו לו? שחולת אהבה אני. זה חולת אהבה, זה חולת נפש. חולת אהבה? זה חולת אהבה? חולת אהבה שומעת הפציעות של בעלה במדרכה, רצה, ברוך הבא, ברוך הבא. פשטתי את קוטונתי, נכחה אל בשינה, הרגליים כבר התקלחתי, קשה לי לקום, באתי עושה טובה, הכבדה הזאת קמה מהמיטה, באה לדלת, אוי, איפה בא לי אליה? צעקתי, קראתי, הולכת כל החברות שלה, בנות ירושלים, השבטתי אתכם. אם תרצו, מה תגידו לבעלי? חולת אהבה אני! אוי, ברוכה הבאה, פתאום חולת אהבה, חולת נפש של חולת אהבה. איי, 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 תשמרו פה, תשמרו פה דברים נוראים, תשמרו פה דברים נוראים. זה כפשוטו. אבל מה פה הדברים לאמת? אני ישנה וליבאר עם ישראל, רדומים בעבודת השם יתברך. עדיין עוד יש ניצוץ כמו גחל, גחל מרובה, אבל יש בתוך הגחל ניצוץ. תעשה רוח, יצא אש. אנחנו רדומים, אבל יש עדיין ניצוץ פנימי, רק קצת לדחוף אותו, ויצא אש גדולה. כל דודי דופק, בורא עולם בא אלינו. מתי הוא בא? חודש אלול, בורא עולם יורד לעם ישראל. תראו, אריזל הקדוש כותב, חודש אלול, זהו חודש שבו כל שערי שמיים פתוחים. שעת הנעילה, יום הכיפורים. מתי הפתיחה של השערים?
ראש חודש אלול, אומר האריז"ל הקדוש 40 יום, מראש חודש אלול עד יום הכיפורים, כל שערי שמיים פתוחים. מה אדם מתפלל? הכל פתוח. אומר רבנו יעקב אבו חצירא, אדם שחוזר בתשובה בחודש אלול, אין רשות לשטן לקצר עליו. שימו לב, בורא עולם אומר לנו בחודש הזה, שובו אליי מה שובו עליכם, תחזרו אליי. הוא דופק לנו על הלב, דופק על הלב. פתחי לי, פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי, תפתחו לי את הלב, אני רוצה להיכנס אצלכם. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לא כתוב בתוכו, בתוככם, בתוך עם ישראל, אני רוצה לשעות אצלך, רוצה להתחבר. לא בא אליך חבר כנסת, לא בא אליך איזה שר, ראש ממשלה, אתה רץ לדלת, פותח, שר בא אליי, ראש ממשלה בא אליי. בא אליך המלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, ששרפים ואופנים, חודש הקודש שועדים ממנו. והוא אומר אליך, אני רוצה להיות איתך ביחד. פתח את הלב, פתח את הנשמה, תעשה תשובה, אני רוצה לבוא אליך. מה אנחנו עושים? פשטתי את תקוותי רחל בשינה, רחצתי את רגליך עד אלפים, ריבונו של עולם, קשה לי, תורה שלך, לעשות כך, לעשות כך. אני רגיל להתפנק, אני רגיל לטייל, רגיל ללכת פה, ללכת שם, לטייל, פה זה כדורגל, פה זה טלוויזיה, ריבונו של עולם, קשה לי. ובסוף, עד שכבר מגיע ראש שנה, כיפור, קרב היום בדין, כל אחד מרגיש מי יום ימות, רץ לבית כנסת. כבר הוא בא. אומר, קמתי איתך דודי ודודי חמה כבר, אני לא מרגישה שום דבר, שום קשר, שום דבר, כי לא שומעים אותי. בסוף מה? אם תמצוא את דודי, מה תגידו לו שכחולת אהבה אני? מה פה שכחולת אהבה? שכחולת אהבה אנחנו? כל השטויות שבעולם עושים לפני הקדוש ברוך הוא. אלא מה פירוש שכחולת אהבה? תגידו לו ריבונו של עולם, תגידו לו ריבונו של עולם, אל תכעס עלינו. האהבה שלנו אליך היא אהבה חולה, לא אהבה בריאה. חוץ מה שלאהוב אותך, אנחנו גם אוהבים כדורגל, גם אוהבים טלוויזיה, אוהבים לטייל, ים שם תאוות, תענוגות. שומעים מה זה חולת אהבה? האהבה שלנו חולה, לא אהבה בריאה. והתפקיד שלנו בחודש אלול להבריא את האהבה הזאת, שתהיה לנו אהבה בריאה לבורא עולם, אהבה עם כל הנשמה, אהבה עם הלב, להתפלל בחמימות, ללמוד בהתלהבות, לרוץ בשיעורי תורה, לחטוף כל מצווה, ממש להרגיש את האהבה לבורא עולם, שהלב יהיה חם, להתענית להיות אש יוקדת. דורות קודמים רבותיי, היו יוצאים שם מתים שעה 3 בלילה, 4 בלילה, יהודים סליחות, יהודים סליחות. מי לא היה קם? כולם קמים. אם אני אעבור ברמת גן הלילה, יהודים סליחות, סליחות. כמה 5 דקות משטרה מגיעה אליי. אדוני, לך תבקש סליחה. תבקש סליחה בכל השכנים. איי, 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 איי. איי, שנזכה לימים האלה. הלילה, 3 בלילה, 4 בלילה, כל הרחובות מלאים, כולם סידורים בידיים, רצים לאבא, כולם בצנתת מפוצצים, דמעות, סליחות מכירות הלב, הולכים לבקש סליחה, ועדנו בצל ישראל. איי, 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 איי. נורא נוראות. נורא נוראות, רבותיי, האריז"ל הקדוש אומר, שימו לב, חודש אלול 40 יום עד יום הכיפורים, כל שערי שמיים פתוחים. אלה ימים שמסוגלים לתשובה. אלו ימים שהקדוש ברוך הוא מושיט ידו אלינו. בניי שובו אליי ואשובה עליכם. צריך לנצל את הימים האלה. אני לדודי, אני לא קיים. מה זה חודש אלול? זה חודש שצריכים לצאת בו משגרת החיים הרגילה. אני עכשיו כלום, אני עכשיו לא זמין, לא זמין לכלום, אני לא זמין, אני עכשיו קליט רק לבורא עולם, רק לתורה, רק למצוות, שיעורי תורה, ברכות, אני עכשיו כל כולי 40 יום לבורא עולם. ככה צעומדים לפני משפט. רבותיי, לא פעם ולא פעמיים, לא עשות פעמים, אולי לא פעמים, והיו צריך לשים במשרד. תראו אותם, חברים, מה יש לך? יש לי משפט. יש לי הצורה שאני חושב ואומר על רצח.
ואתה רואה כל המשפט שלו אולי יל תנאי, אולי כנס כספי גבוה, ותראה האדם הזה לא יכול לאכול, והוא לא רגוע ולא יכול לישון, ומחפש עורכי דינים הכי גדולים שיש, ועם כל זה אחרי שיש לו עורך דין הוא עדיין לא רגוע, וכל זה שופט בשר ודם. מה זה בתי משפט היום? שופט טוב, שופט לא טוב. מה זה שופט טוב, שופט לא טוב? מה שכרה? זה שופט נאצי, אני שופט מלאך. מה זה? אדם מסכן, מה זה תלוי איפה אני נופל? מה זה תלוי, השופט? או יש משפט או אין משפט? מה זה? זה לקח עורך דין עם פה גדול, ואתם יודעים, זה עורך דין, אנשים אומרים, זה עורך דין, רוצחים אותי החוצה. יש לו פה גדול, את בית המשפט הוא הופך. אדם מזה יש לו כסף, לקח עורך דין פה גדול, זה אין לו כסף. לקח עורך דין פשוט, או שקיבל עורך דין מהמדינה. זה מסכן, לא עשה שום דבר ראשון בפנים, זה רצח ראשון בחוץ. נורא נוראות. נורא נוראות. אז אם לפני שופט בשר ודם, שאולי אותו בוקר יהיה לו מצב רוח, השתעשת לא אוכל טוב על הבוקר, ירוויח בפייס, לא יודע מה, במים עצר במשפט, הלאה, מצרר כולה. או השופט הזה פתאום, לא יודע מה קרה אותו, אם אשתו זרקה על נעליים. אז אם זה שופט בשר ודם שנתון כרגע לשינויים, ככה פוחדים, ככה רועדים מהדין. אז שעומדים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ששרפים ואופנים חושב הקדוש רועדים ממנו, עומדים למשפט לפניו, רבותיי, כמה צריכים לפחד? אצלו אין משוא פנים, אצלו אין ויתורים, אין מכך שוחד. יש שוחד אחד, ודיבר על שוחד הוא תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה, מעבירים לו הגזרה, זהו. אין דברים אחרים. ויש לנו 40 יום לעשות תשובה, להתחזק בתשובה, שמירת שבת, לערוץ לשיעורי תורה, לתפילות, ברכות, צדקות, ותפילה, להתפלל ולהרגיש שאני מתפלל, להרגיש שאני עומד לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אני עבד למורה, כמו שאמרנו קודם, אני עבד שלך ריבונו של עולם. אז באים ליום הדין, רבותיי, באים, אז באים ליום הדין, היי, הקדוש ברוך הוא מרין, הבן שלי בא אליי, הבן שלי בא אליי, כך צריכים לעבוד. רבותיי, צריכים להחדיר בראש, כמו שאמרתי קודם, הרי כיפור מחפר לשווים ואינו מחפר לשאינם שווים. כיפור מחפר למי שעושה תשובה, מי שלא עושה תשובה כיפור לא מחפר לו. האומר הכתב יום הכיפורים מחפר, אין יום הכיפורים מחפר. זה משנה במסכת יומא, אדם שומע אני הכתב, הבעיה. מסכירים את החרדים האלה. שנה שלמה, בבא לי אני עושה, על ימין, מה יש? יום אחד מכבסה, צם יום אחד, לא משתלם. כל השנה תעשה, בבא לך, יום אחד עצום, בית כנסת, נמחל, דף חדש. מה יכול להיות? איי, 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 איי. רבותיי, בעולם זה לא משחק ילדים. האומר הכתב ביום הכיפורים מחפר, אין יום הכיפורים מחפר. כיפור מחפר לשווים ואינו מחפר לשאינם שווים. ילד שפוגע באבא שלו, נותן לו סתירה, הוא לא יודע מקלל אותו, בורח מן הבית. הוא חוזר אחרי שנה, בוכה, אבא סליחה, אבא סליחה. די, גמרנו, אני מגיע בן אדם. כן מי, אתה מתחרט, מתחרט אבא. עד, תהיה בן אדם לכל הזמן, עד מחר בערב. אבא יזרוק אותו מהחלון, יזרוק אותו מהמדרגות. רבותיי, זה מה שאנחנו עושים לקדוש ברוך הוא. כל השנה, כל הקלקולים שבעולם. כל הקלקולים שבעולם, מגיע יום כיפור. כולנו נהיים מלאכים. בא לבית כנסת, יש תהיה להודיות. עושים מצווה גדולה. הוא בא לכל נדרה, נכנס לביתה, יוצא בנעילה. ממש יעלה ויבוא ויעלה. יגיע ויראה וירצה.
איזה כיפור, אני ישנה וליביאר. הוא יושא את כל הכיפור, הוא בא לכל נדרי, יצא בנעילה. איזה צום, בלי עין הרע, הוא לא אכל, הוא לא שתה. בלי עין הרע, כמו משה רבנו בהר סיני, 40 יום לא אכל, הוא ישן, עוד איזה שנת ישרים. איזה תענוג זה להיכנס ולצאת ישר לאוכל, בלי עין הרע. ממש מסוים. נורא נוראות. רבותיי, כיפור מחפר לשווים, אינו מחפר לשאינם שווים. כיפור זה יום של תשובה. יש לנו 40 יום של הכנות. בעולם נותן לנו את ראש השנה. יום הדין. והוא אוהב אותנו. וכמה אוהב אותנו. מגיע ראש השנה, יש רק קצת פסק דין. כזה בכל אוהב אותנו, מה אתם עושים? אתן לכם 30 יום? מספיק. פסק דין, חתימה, הכל, לא! פסק דין. נותן לנו עוד 10 ימים, ימי תשובה, ימים גדולים, עוד אפשר לתקן. אני ראיתי כיפור רק אז, בשיא השיאים של הרחמים, שעת הנעילה, שעת החתימה. איזה אבא נפלא! רבותיי, צריכים לרקוד! אלוהינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן הטועים, שאני אזכה ללכת בדרכים של האריזה לקדוש, שאני אזכה ללכת בדרכים של רבי שמעון בר יוחאי, של רבי מאיר בעל הנס, של כל הצדיקים, כל התנאים, כל הנביאים, ללכת במסילה העולם בית השם, בשמירת שבת, בהנחת תפילין, בשיעורי התורה. תראינו לי רבותיי, מיליארד אחד. עשיר אחד בעולם, מדורות קודמים, 1,000, 2,000 שנה, 500, מי זוכר אותם? מי מזכיר אותם בכלל? מי מזכיר עשירים? מי לא זוכרים אותם? זכר הצדיק לברכה ושם ירשעים יקב. כל הצדיקים בכל הדורות, כל גדולי התורה, אחד אחד, אחד אחד. נו, אדם ישאל את עצמו, מה אתה רוצה שיכתבו על המסורת שלך 120 שנה? שהיה לך וולבו? שהיה לך קדילק? היה לך מווילה, מפלסים? זה לא כותבים על המצבה. לך אותו בתורות של אדם חילוני. פה נתמן, מה יכתבו עליו? עב כלבים? תהיה כל בוקר עם הכלב שלו? מה יכתבו שם? מה יכתבו? היה שחיין מעולה? מה יכתבו? היה רץ, שחקן כדורגל מספר אחד, הכניס 1,000 גולים? מה יכתבו? אבל תלמיד חכם, אוהב את הבריאות, אהוב למעלה ונחמד למטה, מרביץ תורה לעדרים, בקרב ישראל לאביו שבשמיים, מזכה את הרבים. תורה! אלה דברים שהולכים עם האדם. כדורגל לא ילך איתך, השחייה לא תלך איתך, וולבו לא ילך איתך. תורה, תורה, מצוות, תורה. רבותיי, שימו לב, אלול, אמרנו שאלול זה ראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי. אלול זה עוד ראשי תיבות, אהוב למטה ונחמד למעלה. אהוב למטה ונחמד למעלה, זה אלול. מה פירוש? יש אנשים אומרים, הלב שלי טוב, לא עשיתי רע לאף אחד, כולם אוהבים אותי. אומרים לאדם, לא מספיק שאתה אהוב למטה, צריך גם להיות נחמד למעלה. אם אדם יהיה בן אדם לחברו מלאך, אבל בן אדם למקום הוא רשע, מחלל שבת, לא תפילין, לא כלום, בשמיים לא רואים אותו. וכן הפוך, וכן הפוך. אדם שובר שבת, מניח תפילין, הולך שיעורי תורה, צדקות, על הימין ועל השמאל, אבל בין אדם לחברו הוא רשע, פוגע באנשים, מזלזל באנשים, מצא חברים, לשון הרע, בשמיים לא רואים אותו. רבותיי, האדם צריך דו סטרי, שתי כיוונים, גם בין אדם למקום, גם בין אדם לחברו, אהוב למעלה ונחמד למטה, מכל הבחינות להיות מושלם. זה אדם ירא שמיים, אדם ש... עוד יודע מלכל, תבינו, שיום הכיפורים, תראו מה זה יום הכיפורים, מחפר על כל העברות, אבל בין אדם לחברו לא מחפר, כמה צריכים לעבוד על הדבר הזה. הרי למה? למה בין אדם לחברו לא מחפר? למה בן אדם למקום כן מחפר? חטאתי לקדוש ברוך הוא כל השנה, אני מבקש סליחה, הקדוש ברוך הוא שולח לי, עושה תשובה, אומר סליחות, בוכה, מבקש סליחות חודש ימים, בורא עולם,
רואה אדם עושה את התשובה, בוכה, מבקש סליחה, רחום וחנון, שולח. אבל אדם פגע בחבר שלו, אתה מבקש סליחה ממני, הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה אתה מבקש סליחה ממני, מי פגעת? פגעת בשמעון. אני לא יכול לסלוח לך בשם שמעון. כל עוד לא פייסת את שמעון, 1,000 סיפורים לא יעזרו לך. לך לשמעון, תבקש סליחה. ציירת את אמא, ציירת את אבא, כל עוד אבא ואמא לא סולחים, אני לא יכול לסלוח. שמענו מה זה? וספרתי פה, כשדיברנו על תפילה, לפני פסח, בדרשה 13, כדוברנו, 12, כדאי לשמוע איזה, סיפרתי שם שתי סיפורים נוראים, שקרו בזמננו, על אנשים שפגעו באדם פגיעה קרה, וכמה סבלו כל החיים שלהם, אי אפשר לתאר. רבותיי, אדם רוצה לחיות בטוב, ייזהר. ייזהר לבן אדם, לחברו, לא לצער יהודי. ואם פגעת, תהפוך את העולם, חפש אותו. תבקש סליחה ממנו. כמו שאמרתי, אתם זוכרים, אדם שיצא עם בחורה והבטיח לה נישואים, בסוף הוא עוזב אותה. ואפילו סליחה לא ביקש ממנו. הוא מתחתן ואין לו ילדים, הוא לא יודע למה. כתוב בספרים, אתם יודעים למה? יפתח לה נישואים ולא ביקש סליחה. כל עוד לא תסלח לו, לא יהיו לו ילדים. יהפוך את העולם, כולם מקובלים בעולם, לא יעזרו. אנחנו שומעים מה זה בין אדם לחברו? יש לנו מושג מה זה בין אדם לחברו. אפילו ספק נזמע, אולי חשש, אולי נפגע, אולי. תרוץ ותבקש סליחה ממנו. ותראו מה כתוב בקהלת, ותראו מה כתוב על זה. כתוב בסוף קהלת, תשמעו דברים נוראים. סוף דבר, הכל נשמע. את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור כי זה כל אדם. אז לא רק קדוש כותב. תדע לך בן אדם, סוף דבר בשמיים אחרי 120 שנה, כל מה שעשית בחדרי חדרים, הכל נשמע והכל יראה. כולם. כך קודם גם התרגום יותר מיוזיאל. תראו את המילים שלו. סוף פתגם, תראו, סוף דבר להתעביד בעמה בשנאה, שנעשה בעולם בשנאה, קולה, הכל, עתיד התפרסמה ולהשתמרה לכל בני נשא. כל ההורים, הדודים בשמיים, כולם מראים לכולם על כל אדם מס, כל החיים שלו, חדרי חדרים. בואו לו, אתה בושה לו את הקלימה, פחד חדרי. אז הוא אומר, סוף דבר הכל נשמע. ולכן, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. תעשה תשובה! מהר! אם אדם עושה תשובה, הכל נמחק! כי זה כל האדם. מה הפירוש כי זה כל האדם? שתי פירושים. כל מה שעושה את האדם לאדם עלי אדמות, למלאך עלי אדמות, זה התורה. את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור. כמו שהזכרתי, מה שהזוהר הקדוש כותב, אני אומר לך עוד פעם, הזוהר הקדוש כותב, זה הקדוש ברוך הוא התביע באדם, תשמעו דברים נוראים, כל התוואים של החיות הגרועות ביותר, של הנמר, של האריה, של הברדלס, התוואים של החיות הגרועות ביותר. אז שואל הזוהר הקדוש, אם נמר, אריה, ברדלס צריך כלוב? צריך שרשרת? כמה כלובים שרשרות צריך בן אדם? אומר הזוהר שהשרשרת של האדם זה יראת שמיים. יראת שמיים, אם הוא יראת שמיים הלך, אם לא הוא צריך גורם מהאריה והנמר. ואומר הזוהר והאריה, תראה, אף פעם לא תראה אריה טורף את הלוויה שלו. אף פעם לא תראה לוויה טורפת את האריה. אף פעם לא תראה לוויה טורפת את הגורים שלה, וגורים טורפים את הלוויה. אבל אצל בני אדם, אם אין יראת שמיים, אתה רואה אדם תותח את אשתו, האישה את בעלה, הילדים את ההורים, ההורים את הילדים, תראה שאדם גרוע מן החיות הגרועות ביותר. ורוצחים על 20 שקל, על מפתח של מחסן, ועל כיסוי לוח מחוף הים, ועל עקיפה בכביש, על שטויות, קוטלים אדם, הורסים משפחה שלמה, הורסים ילדים, הורסים הורים, על 20 שקלים, אתה הולך, הורס משפחה שלמה. זה אומר, מה שאומר הזוהר, אומר הזוהר, יראת שמיים, זה מלאך. זה אומר, סוף דבר הכל נשמע את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. האדם לא יכול להיות אדם מלאך עלי אדמות מתורה ויראת שמיים. ואתם רואים היום, כל
כל ההשכלה שלהם, כל האוניברסיטאות שלהם, כל הבתי ספר שלהם, כל השרי חינוך שלהם, ואיזה קלקולים! סמים, זימן, דיוב, אלימות, רצח, באוניברסיטאות, סמים, 50% סמים, מה שני סמים באוניברסיטאות, שם שלומדים השכלה! איפה? למה? שם כבר קוראים לזה יסודן, בסטיל, מעביל, מעבול. רבותיי, אם אין תורה תבינו, אבל בישיבות, שצוחקים על ישיבות, תראו בישיבות. מה זה בן תורה? תראו את הדרך ארץ, את הנהגה, יחס להורים, בין אדם לחברו. תראו באדם שיושב ועמל בתורה, תורה תלמיד חכם, אתה רואה בוסם, בוסם עובר ברחובות, אין תנות לראות אותו, איך הוא מתנהג, איך הוא מדבר. שם אצלהם עם כל ההשכלה שלהם. חבר כנסת, כביכול לזה, כבר נמצאים למעלה, שרים, גאווה שלהם, גאווה סרורה. תראו בזמן בחירות, מכות הולכים, מכות. אתה מסתכל, נגיד, דגל חיות, זה לבחרי העם, זה מרימים ידיים, וזה אהוד ברק חוטף את המיקרופון מהחבר שלו כמו ברק, צ'יק, מה זה? רבותיי, תבינו, לא יהיה אפשר, תהיה שר, תהיה ראש ממשלה, אם אין בך תורה ויראת שמיים, אי אפשר להיות אדם מושלם. הבן תורה אדם מושלם זה רק תורה ויראת שמיים. את האלוהים ירא ואת מצוותיו שאמור כי זה כל האדם. רק זה, אם אין ישיבה, אין תלמוד תורה, אי אפשר להיות בני אדם מושלמים, אין דבר כזה. נעשות נעדים חיים טורפים, חיות טורפות. זורטים באודו, זורטים באונולולו, לא יודע איפה זורטים בכל העולם, לא יודעים, בבתי צוער מפוצצים, אנשים לא מוטים את עצמם, לא יודעים מה רוצים מעצמם, למה הם חיים? כי זה כל האדם פירוש שני, מה זה כי זה כל האדם, כל מה שאדם בא לעולם, זה בשביל את האלוהים ירא ואת מצוותיו שיבוא כי זה כל האדם. אבל, לא בשביל זה הבאתי את הקהלת, זה רק פירה. כי, מה הוא אומר כאן? סוף דבר הכל נשמע את האלוהים ירא ואת מצוותיו שיבוא כי זה כל האדם. כי את כל מעשרי האלוהים יביא במשפט על כל נעלם עם טוב ועם רע. מה כתוב כאן? תדע לך בן אדם, כל מה שעשית במשך החיים שלך בעולם יביא במשפט. אתה עומד במשפט לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, וכל מה שעשית גלוי ולא גלוי, נסתר ונגלה חדר חדרים, הכל עשית תדע ברגון. והרבותיי, שימו לב מה כתוב פה בהמשך, על כל נעלם. אומר, רק מה, מה זה על כל נעלם? מה זה על כל נעלם? אפילו אדם, תשמעו דברים מפחידים, עשה עבירה ונעלם ממנו שעשה עבירה. הוא בכלל לא יודע שעשה עבירה. תגון, אדם ירק לפני חברו, והחבר נגעל. אדם מאוד רגיש, נגעל. היה לו צער בזה. הרגתי קינה בפני החבר שלי, והחבר נגעל וגרמתי לו צער, ואני לא יודע שהוא יצטער. שמעתם? על זה האדם עתיד לתן דין וחשבון. על אחת כמה וכמה אדם שמצייר חברו בידיים, במזיד פוגע בו, בזלזל בו, מבייש אותו ברבים. רבותיי, שימו לב, עוד חצי שעה אנחנו מצלילים לומר סליחות. רבותיי, יש לנו על הרבה מה לומר סליחות, על הרבה מה לבקש סליחה. אדם ידע, לא, אני לא הולך הביתה, אני נשאל הסליחות, ולא לומר סליחות, לבקש שהלב יהיה בתוך הסליחות, שהדמעות ירדו, להרגיש שעומדים לפני דין, לפני מלך נורא והיום, ככה ישבו השבוע עד יום הדין. אז באמת ככה, כשהסליחות יתירות הלב, זוכים לשנה טובה. אז אומר את האלוהים, את הכל להביא אלוהים במשפט, הכל נעלם עם טוב ועם רע. זה שואלים כולם. זה מובן? על הכל יביא אלוהים במשפט, על כל נעלם עם טוב ועם רע. טוב, רע, מובן. אדם עשה רע, משפט. עשיתי טוב, דנים אותי. גם את הטוב דנים את האדם. הרי מה פתאום? מה עשיתי? פחד פחדים. הילכת תפילין, דנים אותך. איזה תפילין הנחת? של הסבא? תפילין פשוטות? תפילין מהודרות?
וגם אם איך התפילים מודרות, איך הנחת את התפילים? לגבור וללכת? הנחת את התפילים עם הנשמה? עם חשק? מי חשק? בירחת ברכת המזון? איך בירחת? הרדיו דלוק ואתה עושה ברכת המזון? שומע חדשות באמצע והראש חדשות וחדשות? נטלת ידיים? איך נטלת? רבותיי, פחד פרדים. אם אנחנו צריכים לפחד על המצוות שלנו, מצוות שעשינו כל השנה, דנים אותנו. אם על המצוות צריכים לפחד, כמה צריכים לפחד על העבירות? אם טוב ואם רע, על הטוב דנים אותנו. פחד פחדים, איך הטוב שלנו? איך התפילה שלנו? איך בן אדם מהמקום, איך בן אדם לחברו? על אוי ואבוי, הזמן אומר על הרע. אז כמה צריכים להתחזק ביראת שמיים? רבותיי, כמה צריכים לרוץ ורות את זה לצורת תורה? לחטוף כל אמן. אמן יש מרבה. תראו לפי אחרי את השפה אני יודע, אני אומר כאן לא ללכת, לא להשיד, אני פה בלחץ אדם אחד להשיד קדיש. חזל הקדושים אומרים, כל העונה אמן יש מרבה. בכל כוחו, אפילו גזר דין לרע, 70 שנה מבטאים לטובה. יש לנו מושג, תראו מה זה כתוב, מה זה כוח של אמן יש מרבה? מה זה כוח של קדיש? מה זה עוצמה של קדיש? תפילת 18, אדם מתפלל 18, באמצע 18 יש קדיש, הוא צריך לשתוק. לשתוק לא למשיך להתפלל. כל הקדיש, עד דאמירן בעלמה של הקדיש. חמש אמינים ראשונים צריך לשתוק. זה מושג, מה זה קדיש? הדור הקדוש כותב, קדיש מתבר פשל של עין ופרזלה. הקדיש שובר שעשרות של פלדה, שעשרות של ברזל, גזרות קשות נבטל. לרוץ לקדיש. לערוץ לתפילה, לערוץ לשיעור התורה. הרבותיי, אדם שיש לו משפט, כמה סנגורים הוא מחפש? כמה עורי דין, כמה הוא רוצה סנגוריה? הרבותיי, איך עשו את זה בפרקי אבות? לעולם יראה האדם עצמו חצו חייו וחצו זכאי. כל הזמן. שהמשפט, המשקל שלי בדיוק. עשיתי עבירה, כף חובה, מצווה, כף זכות. אז לחטוף כל הזמן. אולי חסר לי עוד מצווה אחת, לזכות לכף זכות. אולי עוד מצווה אחת. אולי עוד לחטוף, לתקן, וזה החודש, רבותיי, כמו שאמרתי קודם, חודש אלול זה חודש שאני לדודי ודודי לי, אני לא זמין לכלום, אני לא קליט רק לברור עולם, אז זה חודש שאני יוצא ושגעת החיים הרגילה, זה חודש שאני כל כולי להתחזק בירת שמיים, לערוץ לשיעור התורה, לסכם מה שיתגן. והשם יתברך, יעזור לנו. יראתו שיזכה באמת, בחודש הזה, להתחזק בירת שמיים תאורה, ונזכה השם דרך ידו אותנו כל עמו ישראל להתקרב לבורא עולם ונזכה כולנו שנה טובה ומבורכת כל הישועות אמן ואמן כן יהי רצון.